מקרוב, שלמה רז. שעות הבוקר המוקדמות הם היו על הגג, משוכנעים שהעקשנות, על פי הצורך גם אלימות וסיוע צמוד משמיים, יחזירו את הגלגל אחורה ויבטלו את הפינוי. ימים ארוכים הם התארגנו להתבצרות, העלו לגג כמעט כל דבר שישמש אותם במלחמה נגד המפנים, אפילו מראות גדולות לסנבור הכוחות. מסנדרים אותנו, מסנדרים אותנו. וככל שעברו השעות, וככל שהמשטרה התקשתה להוריד אותם, הביטחון והשחצנות גברו. ואיתם גם האלימות. החצונים שעליהם ישנו הוצטו והושלחו. כוחות הצבא והמשטרה שקודצו למטה חטפו מטר של תינופת שהושלחה מהגג. אין מסע ומתן, אבל יש גבולות מאוד ברורים. אבל הם שומעים לך? נוזלים כן, מוצקים לא, זה מאוד פשוט. אבל הם כן צפצפו על ההבנות. אף גורם, כולל רבנים, לא היה מסוגל להשתלט עליהם. לקחת בחשבון, כל הזמן נחטוף מלמעלה. עכשיו מפזרים לנו חומר, אני לא יודע בדיוק מה יש להם, איזה חומר, רגיש, קביעות, ביצים, צבע, הכל יש להם. כל מה שבא ליד, אנחנו רואים ומרגישים פה חוצים לתוך הגוף שלנו. עולת הריכוך הראשונה נכשלה, סילוני המים לא הניסו אותה מקצה הגג. עוד כוחות רוכזו והוחלט לנסות ולפרוץ פעם נוספת. אני מאמין שהם השתוללו, הם לא יתנו לנו שנעצור אותם, אנחנו נשתמש בכוח סביר כמו שאנחנו מכירים ויודעים. כוח משטרה ראשון מנסה להניח סולם די גבוה, להצמיד אותו אל דופן הגג בניסיון לטפס אל הגג כלפי מעלה. המשטרה מתקשה מאוד להשעין את הסולם על דופן הגג. המתבצרים על הגג עם אותות ארוכים ובקצה שלהם מין מסמר ארוך כזה דוחפים את הסולם קדימה והם לא מצליחים עדיין למלא את משימתם. זה מתחיל להיראות ממש מסוכן, זה מתחיל להיראות ממש מאיים. הנה כוח שוטרים ראשון, כוח שוטרים ראשון הצליח לפרוץ לתוך הגג. קשה לי להבין איך הם עושים את זה, הם פשוט עוברים בתוך גדר הקונצרטינה שהיא גדר דוקרנית ביותר. וזה גבה גם לא מעט נפגעים, גם שוטרים וגם מתבצרים, שעם ידיים קשורות נלקחו מיד למעצר. יום הקרבות נכשל, חומש פונתה, ההתנתקות נמשכת, ובמעוז שעל הגג נשארו רק ערימות של תינופת.